ואנחנו כאן בתל אביב, בנחלת בנימין, אנחנו היום עם מיקי זוהר, מה דעתכם על מיקי זוהר, והמורן הראשון שלי, שבמקרה תפסתי אותו ככה, עובר נוסע באופניים, אבל אני אוהב אותו, והוא חבר שלי, לקחתי אותו ראשון, מה שלומך, יובל כספין, היקר והאהוב. תודה, עודד מנשה, איזה כיף לראות אותך, אנחנו, יש לנו היסטוריה ארוכה. אין כזאת היסטוריה. תיאטרון, הצגות. מחזות זמר. מחזות זמר. אני זוכר שעשינו את המלך ארתור, והלבשת אותי כמו מלך, עם כזאת רשת כזאת. נכון, כמו מלך תקופתי. בדיוק. בימי הביניים. ופעם עשינו איזה הצגה בפסטיגל, והיה לך איזה בגדים יפים כאלה, והמכנסיים השחורים לא התאימו לי, וקניתי מכנסיים אחרים, אז הוא אמר לי, אני אשלם לך את המכנסיים, אמרתי לו, מה פתאום, יובל, תן לי, אני רוצה להחליף. אתה לארג', אתה איש טוב, לב חם. היינו באים אליך הביתה ועושים תמיד מסיבות משמחות כזה פה למעלה. ותמיד באהבה, עם מתנות, ואוכל הכי טעים שבעולם. תודה, תודה. הבית שלי עדיין... פתוח לכל. גם עכשיו, בימי הקורונה, כשקצת שחררו, אז אני פתחתי את הבית שלי בפני כל אומן שרוצה להופיע. יש לי מערכת שירה מקצועית. אולי אני אבוא עם עדן. פסנתר כנף, יאללה, נו. אבל זה רק דיבורים, זה לא שירה. לא שרים, רק מדברים. אוקיי, אם אתם מביאים קהל, נהדר, זה פרנסה. קדימה. מה שאנשים משלמים בכניסה. אני בודק עם עדן וחוזר אליך, אבל עכשיו יש לנו עניין פה עם מיקי זוהר. כן. ביקשו שנשאל עליו, כל מי שעובר ברחוב ונותן ציון בין 1 ל-10, מה דעתו על יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר? תגיד חופשי מה שבא לך. בציונים 1 עד 10? כן. כש-10 זה הכי גבוה ו-1 זה הכי נמוך? בדיוק. אפס. אז תסביר למה, אבל תנמק. לא, הוא לא, הוא לא, תשמע, הוא עומד מאחורי משפטים איומים וצורת התבטאות, הוא אלים מילולית, שזה לא פחות מפחיד אותי מאלים גופנית, ואני כמובן לא מסכים עם דעותיו, אבל זה מילא, השאלה איך הן נאמרות, והן נאמרות בצורה לא חכמה ואלימה. ואני, זהו, אני לא, בשביל זה הוא מתחת לאחד בעיניי. עד כדי כך. עד כדי כך. זאת אומרת, משהו בגישה שלו לא מוצא חן בעיניך. לא מקובל אפילו. אני לא חושב שבמקומות אחרים, במדינה אחת, מתוקנות, מישהו היה עומד מאחורי הדברים האלה. אני במקרה שמעתי רעיון שלו היום אצל, עם ישי שנר בגלי צהל, והוא אמר שהוא משנה את הליכותיו, ועכשיו הוא יהיה יותר ממלכתי. זה לא יעזור לציון שלו? אתה צוחק עליי? מה? כך הוא אמר, הוא הצהיר שהוא יהיה יותר ממלכתי. מה זה ממלכתי בישראל? שהוא לא יהיה בגישה, לא שהדעות לא ישתנו, אבל הגישה תשתנה. תראה, אני לא מסכים עם דעותה, אבל אם הגישה שלו תשתנה, אני מברך על... כן? כן, יש דרך לומר דברים, יש דרך להתבטא. יש לך דוגמה, משהו שהוא אמר שמאוד הכעיס אותך? לא, כי זה כל כך הרבה שאני כבר לא, אני די, אני בשלב שאני רואה אותו ואני סוגר. עד כדי כך? כן. אבל חשבתי דווקא עליך, שתמיד הוא לבוש לך נורא יפה, מסורק עם עניבה, אתה שאתה כל כך מקפיד על הצורה החיצונית, חשבתי דווקא שזה ייתן לך, ייתן לו כמה נקודות אצלך, כמעצב תפורה ותלבושות. הוא גם לא לבוש נכון. גם לא? לא. אין, לא מצליח להוציא כלום. לא, הוא גם לא לבוש נכון, הוא לא לבוש נכון, הז'קטים לא יושבים עליו כמו שצריך, הוא יכול, כי הוא בנוי יפה, והחולצות תמיד מרושלות, והמכנסיים נמוכות מדי מתחת, זה לא. זה לא טוב. לא טוב. יובל, לא יעזור מה שנעשה, מיקי זוהר, אפס. ממש. יובל, אני מעריך את הכנות שלך, תמיד היית כנה, אמיתי, אותנטי, וזה הכוח שלך. תודה רבה. בגלל זה אתה כך מצליח. ואני מקווה לראות אותך ואת עדן, והלוואי תבואו, אני מקווה לראות אותך ואת עדן, בעזרת השם. ושאני אפתח את הבית שלי בפני ההופעות, אתם תדברו, זה גם על הכיפק. ואתה תשיר גם, כי אתה שר מאוד יפה. אני אשיר. כל מה שאתה עושה זה יפה. תודה. כל מה שאתה נוגע, הוא יפה. תודה רבה. תודה יובל קספין הצדיק, תודה רבה לך. זה היה יובל, אנחנו נמשיך ונשאל פה עוד כמה אנשים ברחוב, אולי דעתם. ועכשיו, אחרי יובל, יש את מזית. מזית, מה שלומך? שלום, בסדר. את גרה פה מזית? לא, הבת שלי, באתי לבקר אותה. כן. טוב, אז איפה את גרה במקור, את עצמך? בכפר סבא. כפר סבא, אני גרה ברעננה, אנחנו קרובים, שכנים. נכון. מה את עובדת, מה עוסקת או מה עסקת? אני פרשתי, הייתי אחות בבית חולים לוינשטיין. וואו, אז את בעניינים, את בעניינים. אני עדיין בעניינים. אנחנו פה בסקר, שמשאל עם. אנחנו לא רוצים סקרים, אנחנו שואל את העם ישירות, לא דרך פרשנים. בפעם אנחנו מדברים ושואלים על יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר, מה דעתך עליו מ-1 עד 10? אני אמרתי שאני לא עונה על שאלות פוליטיות. לא, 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 זה לא פוליטי, רק שאלות... אני ממש לא... בין 1-10, את יודעת, 10 זה את אוהבת אותו מאוד, 1 את לא אוהבת אותו מאוד. אני לא רוצה... ממש לא? למה? כי מה יגידו? מה? אין לך דעה עליו? א', אני לא כל כך מתעסקת. אבל מכירה אותו, מכירה אותו. מכירה אותו, לא ממש, אני לא עוסקת... ראית אותו פעם אחת בטלוויזיה? יכול להיות שכן.
כן, זה שאלה עם העוניבה, עם יושב ראש הקואליציה. לא, אבל אני לא... את לא אוהבת. לא, אני לא רוצה לענות. אבל אם העיתונאית אומרת שאת לא אוהבת. יכול להיות. כן, לא כל כך. לא, יש סיבה מסוימת שאת לא אוהבת? לא, אני לא מדברת ספציפית עליו. אני אומרת שאני בכלל לא רוצה לעסוק, לא עוסקת בפוליטיקה, לא רוצה לדבר. כי מה, מה קרה? רוצה, אני לא חושבת שאני צריכה להביע את הדעות שלי, אני לא רוצה להיות בתוך כל הסיפור הזה של מחאות ולא מחאות. לא, אין מחאה. לא? הוא לא במחאה, אנחנו יצאנו במחאה. אנחנו באים לפרגן דווקא. כן, אני לא מכירה אותו מספיק. כן? לדבר עליו. מהקצת כן. שמכירה, לא הייתה לתלות את ציון או משהו. כן, מהפן הזה. מהפן הזאת, לא איזה 5, 6, 7, 8, משהו. לא, אני לא מכירה, 4. אני לא מכירה, אני לא יודעת. לא יודעת סתם, לא אמספר אותו אבל סתם. אבל מהקצת שראית הוא נחמד בעינייך. לא יודעת. לא מספיק, מכירה אותו בשביל להגיד שהוא נחמד. נכון. טוב, בסדר גמור, אז אנחנו נגיד שאין ציון. אין ציון. אין ציון, אין ציון, אין לה מזית על הציון, היא לא מספיק מכירה, כן. היא לא רוצה להגיד דברים פוליטיים. נכון. היא לא ככה יכולה מתחברת עליו, היא לא אוהבת, היא לא, לא. הוא לא עושה לה את זה. בסדר? לא יודעת, לא יכולה להגיד לכאן או לכאן, כי... אז בוא נלך על האמצע, לא חמש. מספיק. חמש זה האמצע, לא, זה... לא עשר לא. ולא אחד. לא. חמש זה אמצע. זה התפרסם משהו שאני לא שותפה, אין לי מושג. לא, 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 אז לא, לא, אנחנו לא נסכים. אם זה את לא רוצה, לא נפרסם, אנחנו נסכים מה שאת רוצה. בסדר, אז אנחנו נלך על חמש. חמש זה אמצע, לא נסתבך לא עם אף אחד. אוקיי, לא עם עשר ולא עם אחד, נלך על האמצע. בסדר. וננמק את זה בזה שהוא גם טוב וגם רע. יש בו צדדים טובים וצדדים רעים. ככה לא תסתבכי עם אף אחד. לא, אני לא רוצה. בוא נפסיק את הרעיון. טוב, בוא נפסיק את הרעיון. בוא נעשה חמש וזהו, ולא נדבר יותר. 100%. ועכשיו איתנו, אחרי מזית, יש לנו את מאיר. מאיר, מה שלומך? לשם תודה תמיד. איך אתה מרגיש? רק תודה. מה אתה עושה פה בתל אביב? אני באתי לחפש בדיוק כאן משקפיים, כי אני ברוך השם מרצה. אתה גר בתל אביב? לא. איפה גר? איפה אתה גר? עכשיו בבית שמש, אני צפתים לפני כן. אה, יפה. ומה אתה מרצה? מה, זה העבודה שלך להרצות? כן. במה, איזה נושאים? הכל. כל דבר שתשאל. אבל מזמין אותך להרצות כי אתה, כי למה, בוא תסביר, לא פספסתי משהו. שאל שאלה ואני אזכה להרצות לך. איך קוראים לך? עודד. כמה זה עודד גימטיה? עודד. אני אלוף בגימטיות, כן? 76 ועוד 4 זה 84. יפה. מה זה 84? זה פי דלת. כמה תעניות עשה אדם הראשון? 84 תעניות. כבר הבאת משהו, אתה מבין? כבר יודעים מה הכיוון שלך. תקשיב, אנחנו מדברים היום על מיקי זוהר, אנחנו לא רוצים סוקרים, לא פרשנים. נותנים ציון בין 1 ל-10 ליושב ראש הקואליציה מיקי זוהר. מה הציון שאתה נותן למיקי זוהר? אני במקרה מכיר אותו גם אישית. או, איך אני שמח שאתה אומר את זה? ספר לי, דבר איתי. הוא אדם שבאמת משתדל לעשות הרבה. נכון. אבל הוא רעשן קצת. ורבי נחמן כותב שצריך קצת להוריד מנקודה מאוד חשובה, עצניות. עצניות וגישה. לא צריך תמיד לנגח. הבנתי. כי בעצם מידת השלום היא המידה שמנצחת כל נכון, דבר. נכון, נכון. וזה אחד הדברים שהוא, בזה הוא צריך לחזק את עצמו. גם את האויב להפוך לאוהב. יפה, רעיון טוב. כן. ומה, איזה ציון ניתן לו אבל בין 1 ל-10? הייתי נותן לו מבחינת עשייה 7. לא, אין עשייה. אחד משוקלל הכל, כולל הכל. נותן לו בין 7 ל-8. נותן לו 8? נפרגן לו. כן. אבל 8 למה? אתה נלמק את זה שוב? בגלל שהוא טוב, עושה, מוכשר? לא, לא, לא. כי יש לו גם, כשהוא מאמין, למשל, אני יודע שהוא עושה הרבה רעש על ביבי נתניהו, שהוא מאמין בעשייה שלו ובדרך שלו. שזה אתה אומר בסדר. אז קודם כל, נקודת האמונה זה כבר דבר טוב. נכון. לא משנה אם אתה כן, לא, נכון. הולך בדרך, אבל עצם העובדה שאתה, את הרצון לא מאבד בדרך, זה כבר מוכיח שהאדם הזה הוא חיובי. אז 8. 8, אבל לא 10, כי הוא קצת, הגישה קצת כן. תומת של... הוא פחות תקיף, צריך להיות יותר חברי, ולהישאר תמיד סז ושמח, וגם את האויב להפוך לאוהב, גם את המתנגדים להפלוך יפה. למעריצים. יפה, אז לסיום תן לי זה משהו על השם, עודד מנשה, אתה יודע שזה רשת אמות עם. עם, זה משאל עם. מי אמר את זה? מי אמר את זה? מילם. אין עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. מאיר, אתה צדיק. תודה רבה לך על הכל. בואי, אני יכול לברך אותך? מה? ברך אותך. ברך אותי. בטח. בבקשה. מי שברך אבותינו הקדושים והתורים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן ונביא שלמה, זכות התנא האלוקי, והיום הילולת רבי עובדיה יוסף בן גורג'יה. אמן. השם ייתן לעודד מנשה, כשם שאתה יהודי, שכל ימי חייך כשמך כן אתה עודד ומעודד. אמן. ומנשה זה היה שבט מאוד חשוב. נכון, חצי. שאחד משני בניו של יוסף הצדיק. נכון. שייתן לך את ברכת יוסף, כל אשר תעשה, אתה תסכים ותצליח. אמן, אמן. ייתן לך חן וחסד, ימיך יהיו ארוכים. אמן. כל דבר שתיגע לך ברכה בחיים. אמן, אמן. הצלם בזה שאיש העשייה וההפקה. אמן. שלושתכם זכות המשולש לא במהרה ינתק. אמן. אתם ערוץ 20 בגימטיה, תמלא את המילוי. עין שין רש יוד מם.
עולה גימטריה 620 זה כתר. כתר זה קורונה. כתר זה קוראים מלא. מה זה קורונה? קורונה זה נחש. מה זה נחש? משיח. לא, נון זה נשימה. ומה קורונה פוגעת? בנשימה. מה זה חץ? זה חום. עם העלת החום. מה זה שין? זה שיעול. שיעול. איך אנחנו נתרפא? נחש. נון, לך תנטול ידיים, חץ תחבוש מסכה, שין שמור שני מטר. יאללה, איזה יופי, אתה צדיק גדול, מאיר. כל הכבוד לך. שמחת אותי. מה? פרסמות, חבר'ה, אנחנו נזמור לפרסמות, מיד חוזרים, קצת פרסמות, כי יש פה עוד הרבה אנשים רוצים להגיד, שקלו על מיקי זוהר, אל תשכחו, אנחנו הרבה עבודה, הרבה ברכות, פרסמות וחוזרים, ביי בינתיים. שלום רב, אני שמח להתראיין פה. אני שמח שאתה אומרת, אנחנו רוצים לדבר היום על מיקי זוהר. כן. ציון בין 1 ל-10. תראה, אני אגיד לך משהו, אני חושב שאנשים צריכים להיות זהירים, לא למהר לשפוט אנשים. אתה לא יודע מה הבן אדם עבר בחיים שלו, נכון. אני הבנתי שהוא בן אדם שגדל בלי אבא. נכון. אז הוא אומר, אז הוא אמר שהוא פשוט, הוא גדל מרפקיסט כזה, מה שנקרא. אז אני אומר, איך אומרים, לדון אדם לקו זכות, גם השם אוהב את זה שדעים לדון לקו זכות. כן. ובכל מקרה, תראה, אני לא חושב שהוא אדם רע, אני לא חושב שהוא כוונות רעות, אבל... אולי הוא יכול להיות יותר מתון בהתבטאויות שלו, אבל בסך הכל אני חושב שהוא אדם בסדר. תן לי ציון, תן לי ציון שאתה נותן, איזה ציון מגיע לו, בין 1 ל-10. 10 הכי גבוה, 1 הכי נמוך. אני נותן לו 10. עד כדי כך. אני בעד לפרגן לאנשים. אתה צודק. צריך להיות אדם חיובי, אדם חיובי זה טוב, צריך להיות עם אנרגיות חיובות. הוא מאמין שהוא יכול להשפיע, שהוא יכול לעזור. נשאל גם את הזאת שלו, לא, היא נרדמה. היא ישנה, אז לא נפריע לה, בסדר. לא, היא שינה. בסדר. מה, אז יש לי עוד שאלה לך, אני יכול לשאול אותך שאלה? עכשיו, בטח, בטח. זה כאילו, אני נותן לך... אני יודע, אני הקלטתי את הרעיון הקודם. כל הכבוד. איזה צדיק לך. אז יש לי עוד רעיון לתת לך, עוד איזה רעיון. אם כבר אתה עובר פה ברחוב כל פעם, בית אחד בימים, אתה כל פעם נוסע וחוזר, אז נשתמש בך לעוד פעם. כן. תגיד לי, מה אתה אומר? אתה בעד ביידן או טראמפ? מי יזכה? אני אישית... אני אישית חושב שטראמפ, כי טראמפ הוא יותר... הוא הראה שהוא יותר בראש בגדול של הימין שלנו, אבל בגדול לא כל כך חושב, זה משנה אם זה ביידן או טראמפ, אבל בגדול נראה שטראמפ יותר טוב לנו. אז אתה אומר שטראמפ יזכה, אתה בעד טראמפ. כשאתה יודע, עוד מעט הבחירות, עוד מעט זה קורה שם. לי אישית לא משנה מי יבחר, אבל אני חושב שטראמפ יש לו יותר זיקה לעם היהודי, כי הבת שלו חזרה בתשובה, היא התייעדה מה שנקרא. כן, התגיירה. התגיירה, התגיירה. אז זה בגדול, על פלנדיה. אז אתה על טראמפ. ואגב, אני אספר לך סיפור קטן, אם אתה רוצה לשמוע. אבל קצר. שמעתי מלפני 4 שנים שהיה את הבחירות הקודמות, שהרב קוק מטבריה צם כמה ימים, כי הוא אמר שהייתה, הוא פשוט, זאת אומרת, הילרי קלינטון הייתה אמורה לזכות, והוא בגלל שהוא, לא יודע איך הוא ראה את זה, ידע את זה, הוא צם כמה ימים כדי שהגזרה כביכול תתהפך. ושטראמפ... הוא הולך לעצום עוד פעם עכשיו, אני חושב. תראה, גדולי ישראל רואים דברים שאנחנו לא רואים, אבל זה עניין אחר. אתה יכול לעצמי עוד פעם, זה יזכיר עוד פעם עכשיו, זה יזכיר. מה שחשוב, אז זה נגמר רעיון עוד מה? לא, תגיד לי עוד מילה אחרונה, אבל נגמור. אני אגיד מילה אחרונה, תראה, אנחנו צריך להבין דבר אחד, ואני אמרתי זה גם ברעיון הקודם. אם רואים אנשים בלי מסכות, או לא לפגוע בבן אדם, כי, איך אומרים, להיות חיובים, לא קרה, כי צריך להבין, יש דבר שיותר מסוכן מנגיף הקורונה, זה נגיף השנאה, נגיף המחלוקת, כל הדברים האלה. הקורונה, נעבור את זה, אין דבר שהאנושות הזו לא תעבור. אבל... היחסים האישיים, כן. התעוררה הגברת. אמא. אמא התעוררה. עודד מנשה מהטלוויזיה. כן, הוא אמר, הוא נותן לו 10. 10 למיקי זוהר. וטראמפ יזכה. אני מעריך שהוא יזכה. אני לא יודע אם יזכה, אבל אני רוצה להגיד משהו. הוא בעד טראמפ, כן. שכיף להתראיין אצל עודד מנשה. יאללה, כל הכבוד לך צדיק, אנחנו מעבירים אותך מאוד, תודה רבה. קדימה. מה שלומך? בסדר. כמו סבא? לא, טוב. טופר פרנסה? טופר פרנסה? טופר פרנסה, בי? כן. שהוא מפל עודד, כמו אתה תפל? אבא. אבא? כן. אבא זה אבא, אבא או לא, עלה. אבא, מה שלומך? איך את אומרת על מיקי זוהר? מכירה מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה? כן, קצת. צריך לתת לו ציון בין 1 ל-10. איזה ציון? 6. פורקווה 6, פורקווה 6, פורקווה 6. כי הוא קצת עזבני, הוא צריך... עזבני, וי. אלא, אקסטרה... כן.
פלפור, פלפור, הוא כן, חזק. כן, כן. אז אבל למה השש? אולי למה לא אפס? למה השש? כי שש, כי הוא טוב. הוא טוב. אבל הוא קצת עצבני. זאת אומרת, היא בגלל שהוא טוב שש, אבל לא עשר בגלל שהוא עצבני. נכון. מה זה אומר עצבני? פחו עצבני. כי הוא מדבר לא טוב, כאילו הוא צועק, הוא... קשוח. קשוח. אבל אולי ככה צריך, מה את אומרת, אבא, אולי ככה צריך, אבא, שיהיו קצת בארץ קצת קשוחים, לא דברים לא זזים, אז הוא, אתה יודע, צריך קצת להגביר כוח, כדי, כי זה ישראל פה, זה לא... נכון, נכון. לא צרפת, לא. כן, נכון. אז אולי זה טוב שיש כוח ודיבור כזה. כן, זה טוב. אז אולי שמונה. שמונה. את מעלה? כן. אבל מצד שני, הוא גם, הרבה אנשים לא אוהבים אותו, הוא כוח, אז אם יורד. אם הוא יהיה קצת פחות עצבני, אולי סיון יותר גבוה. אז אני אדבר איתו, אם אני אדבר איתו, הוא אמר עכשיו, לא צוחק איתך, אני רציני, הוא התראיין היום בגלי צהל, והוא אמר, אני עכשיו הולך לממלכתי ואני משנה את הגישה שלי. זה טוב. אז זה טוב? כן. אז כמה נותנת לו עכשיו? תשע. תשע? אז תשע סופי או שנוריד לשמש? תשע. תשע? כן. נוף. נוף. נוף, אז אני שכנעת אותה משש, מיקי, היא ראתה לך שש, אני העליתי אותה לתשע. אז נא סמן לי בקשבי. אבל באמת תשע אתה עכשיו, לא בגללי. באמת תשע. לא, לא, בגללי. לא, כי הוא צועק קצת, ואנשים לא אוהבים שהוא צועק. כן. אז אולי נוריד לחמש. לא. נשע, נוף, נוף, נוף. מה את עושה בתל אביב? אני גרה פה. מה פתאום? כן. מה את עושה פה? ואני לומדת בבית ספר. איזה בית ספר? מקווה ישראל בחולון. מה זה, איזה בית ספר זה? זה בית ספר הצרפתי. אה, לא. אנפס, אנפס. מה? מה זה אומר? זה כפר עם ארבע בית ספר. אה, יפה. ואני בית ספר צרפתי. ואת עובדת גם לא? רק לא. לומד. מה עם משפחה, ילדים, להתחתן, לא רוצה? לא, אני בת 15. אה, טוב, 15. סבתא שהתחתנה בגיל 12, אתה יודע? זה קצת... מוקדם. מוקדם. לא, בסדר. לא, 15 זה באמת באמת מאוחר כבר. לא, סתם, זה יופי. אהבה, תודה רבה לך. אנחנו נותנים ל-9, 9, למיקי זוהר. כן. אקסטרה אורדינר, מרסי, מרסי. תודה. תודה, אלור. מי הבא בתור? אלור. מה, מיקי זוהר, אלור, מי? זה ספרד. זה ספרד, מי? הוא ספרדי, באורגו. מרוקאי, אקסטרה אורדינר. אלור, מה שלוך, יקירי? הכל בסדר, מה שלומך? איך הולכה בישראל? אור זכריה. אתה האור של הזכרים. תגיד לי רגע אחד, מה זה אומר על מיקי זוהר? אתה מכיר את מיקי זוהר, היושב ראש הקואליציה? כן, מכיר את מיקי זוהר. שמעת עליו? כן. אנחנו נותנים לו עכשיו, מחפשים לתת לו איזשהו ציון כולל, שקלול של כל תל אביב, מה הם חושבים עליו? תראה, אני לא אוהב לתת... בין אחד לעשר. אני לא אוהב לתת ציונים. מי אוהב? מי אוהב? מי אוהב? אני לא אוהב לתת ציונים. אני יכול לתת ציונים לביבי אם אתה רוצה. אבל הוא חבר שלו. הוא חבר שלו. בסדר, לא, ביבי אומר לו מה להגיד פשוט. אז כמה אתה נותן למיקי? עזור שאת ביבי, ביבי היינו אתמול ביבי. למיקי אפשר לתת 10. למה? תסביר, פחוע, למה 10? למה 10? כי הוא הולך לפי מה שביבי אומר. והוא, דרך, לפעמים קורה שאנשים יוצאים אחד על השני. גם אנחנו בתור בני אדם יוצאים אחד על השני. הוא יוצא, מתי שצריך הוא יוצא, מתי שלא צריך הוא מתחבא מתחת לכינים. הוא פשוט הולך לפי מה שאומרים לו, הוא עושה. אז הוא חייל טוב של ביבי, אז מגיע לו 10. אז אתה נותן לו 10 בכיף. בכיף. כן? אתה אוהב את ביבי? כן. למה? כי הוא נוהג בשיקול דעת. אין לו מחליף, אתה אומר? אין לו איזה מחליף שיחליף אותו פעם? מחליף? קודם כל צריכים לשבת, ללמוד, אחר כך להחליף. זה מה לימדו אותי בחיים. קודם תקבל מכות, אחר כך תלמד לעבוד. קודם כל תתאמן, והוא יתאמן. כן. איך אומרים? מפקד טוב, משמש דוגמה לחיילים שלו. הנה, אז הוא חייל שלו, מיקי, אז הוא 10. בבקשה? בטח. אתה עובד עכשיו? אני, יש לי פה חנות של אבא שלי, אני עובד איתך. מה, איזה חנות? בדים. בדים, יפה. ומוכרים, יש עבודה? פחות, רק אינטרנט כרגע, מה שעובד. גם משהו. כן, לפחות טיפה בים. טיפה תהפוך לאוקיינוס שלם. תודה רבה לך, יקירי, בעומק הלב. בבקשה, שיהיה לכולם יום טוב וחודש טוב. תודה, אין לך כל הכבוד. שלום. אני חולה עלייך. מה זאת חולה עלייך? אני חולה עלייך. חולה עלייך. אני פשוט חולה. שבי, שבי, את רוצה לעמוד או לשבת? מה בא לך? היא לא יומדת, מה אכפת לך? בוא, אני אחזק את המקל, בוא ילד, אני פה יותר קרוב, הנה בואי שבי, תתקרבי אליי קצת, אנחנו לא שומעים. תגידי לי מה שלומך, שמך מלא בבקשה? שלומי סבבה. מה? שלומי סבבה? סבבה. שלומי סבבה, מה, שמך? סול. סול. סול סבבה. שמש. סול שמש. יפה, סול. מכירה את מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה? כן. נהיה לציון בין 1 ל-10, 1 הכי נמוך, 10 הכי גבוה. מה? אתה מלך. את מלכה. כל הכבוד לך. תודה רבה. מה, 1 בין 1 ל-10? 8. למה 8? תסבירי. כי בוא אני אגיד לך. הוא יותר מדי גם בוחש. בוחש, בוחש. הוא בוחש, אבל... אמרת שהוא בוחש? בוחש. אה, אוקיי.
אבל הוא לא עושה כלום בעצם. אז למה שמונה? תני לו אפס. כן, אבל בשביל לא להוריד לו את המורל. כי יש לו מורל חשוב. כן. הוא דוחף. כן. שאולי זה יהיה יותר טוב. למה ניתן לו אפס? הוא עוזר לביבי. אומרים שהוא עוזר לביבי. הוא תומך בביבי. אני לא מאמינה. לא? לא. לא, הבנתי. לא. אז הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא לטעמך. מה זה לא? אני אוהבת את כולם. אבל מבחינת פוליטיקה מדברים. אז פוליטיקה שמונה. כן. אם את אוהבת אותו יותר או אותי יותר, את מי את אוהבת יותר? אותו או אותי? אותך. למה אותי? למה אתה בן אדם כמוני? תסבירי מה זה כמוך. תראה, אומנם אתה עובד בטלוויזיה, אבל אין לך תככים של פוליטיקה. ולא יש. ולא יש. בדיוק. ואני, תראה, אני אוהבת את כל העולם. אני יודע, בגלל זה אתה לא שמונה. אני אוהבת את העצים, אני אוהבת את הים. את כל האנשים. אני מסכים. אבל? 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 לא בתככים. לא בתככים. עמך. עמך. והוא לא עמך, הוא דווקא נראה עמך. לא, הוא לא עמך. הוא לא עמך? הוא לא עמך, הוא נראה עמך. אז בגלל זה הוא לא יקבל 10, רק 8. 8. אחד אחרי נתן לו פה 0, אתה יודעת? למה? הוא אומר שבגלל שאת אומרת, תככים ופוליטיקה, אבל לא רוצה. לא, אבל לא צריכים להוריד את הבן אדם. נכון, לא יפה. עד האדמה. בדיוק, לא צריך להגזים. לתת לו צ'אנס. בדיוק. שיהיה לו עלייה. אז הצ'אנס זה 8. כן. יפה. אז מה, את גרה בתל אביב? את גרה פה? את גרה פה? כן, חובבי ציון. במה את עובדת? הייתי עובדת. במה? במה? הייתי עובדת בעיצוב אופנה טקסטיל. טקסטיל, טקסטיל. טקסטיל, ועכשיו בפנסיה פה בתל אביב שנה, פה חיה ב... מה זה פנסיה? עברתי תאונה, ותודה לאל. אני מאחל לך הצלחה, סול. רק טוב, בריאות, שפע, הכל. אני אוהבת את כולם. אני אוהב אותך יותר. אני אוהבת אותך יותר. אני אוהב אותך יותר. תודה רבה. את כל הכבוד. אין על סול. תודה, תודה. שיהיה לנו טוב בחייך. בטח, סול, רק טוב. מה אנחנו רוצים? בגד ללבוש. לחם לאכול. מיטה לישון. ואוויר לנשום. ונעליים ללכת. תודה רבה. בדיוק, סול. סול, את יכולה להעביר לפרסומות? רוצים עכשיו פרסומות. תעביר לפרסומות. בבקשה לפרסומות. כל הכבוד, סול. אחלה יום לכולם. ביי. ביי, ביי. חזרתם לנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו בודקים ושואלים אתם, לא דרך סוקרים. ישירות, הפעם מיקי זוהר, בין 1 ל-10, מה כאן בתלבים חושבים עליו, על יושב ראש הקואליציה? אנחנו איתך עם... ורדית. ורדית, מי, ואיך קוראים לבת? ונועה. שלום, נועה. היי, נועה. איזה עיניים כחולות יפות, ממש כמו של רוברט רדפורד. תגידי לי רגע, מה דעתך על מיקי זוהר בין 1 ל-10? האמת שבגדול אני לא... כאילו, לקחתי את הזכות פה להיות מולך ולדבר, בעיקר בגלל שאני חושבת שזה לא מיקי זוהר שאנחנו צריכים להתקדרג מ-1 עד 10. אז מי את מי? הצענו את העם, את עצמנו. נכון, ברוך השם. מ-1 עד 10, כמה אנחנו עושים כדי באמת שבמדינה הזאת יהיה טוב. נכון, ואיזה ציון, איזה ציון ניתן לעצמנו? אז זהו, כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש פנימי, כי זה עבודה פנימית. נכון. ובסוף צריך לעבוד כל יום מחדש ולראות איך אנחנו משתפרים. נכון. הולכים לעם מיוחד ביחד, לא ימין, שמאל, מיקי זוהר, לא מיקי זוהר, זה... אבל בכל זאת, רוצים לקצת את זה ציון קטן, משהו, כן, אני יודעת, בגלל שאתה רוצה על מיקי זוהר, אז אני לא... תראו משהו יפה כזה, שתהיה אווירה, נו, בבקשה. לא, אנחנו לא, באמת אני אומרת לך, אני אתן את הממוצע, מה שנקרא, מה הממוצע עד עכשיו? 5, 6, 8, 7. זה לא הממוצע, תגיד מספר, מה הממוצע? מה תגידי? אני לא יכול להגיד לך מה להגיד, תשמעי. תגידי מה את מרגישה, זה בסדר. לא, הממוצע, בוא נגיד ככה, אני אתן לו 8 רק בגלל שנראה לי שזה פלוס. אבל תסבירי לי למה בכל. לא, אני באמת לא, אין לי שום. אבל כי האוטו, ראית אותו פעם אחת? ראיתי אותו בטלוויזיה, כן? לא התאהב בו קשות. לא התאהבתי באף אחד, אני אומרת את האמת, צריך פה שינוי מלמטה, מהעם שלנו ולא מלמעלה. והלוואי וזה היה גם קורה גם למעלה, אבל אני לא רוצה לחכות עד שמישהו מלמעלה יחליט בשבילי. איזה מילים, אז אנחנו צריכים מלמטה. זה השורש, לא אומר, המיקי זוהר זה הענפים, אנחנו צריכים לדבר על שורשים. נכון, נכון, היא ראתה שיש לי 400 ילדים, אז היא התקרבה אליי. נכון? טוב, אז 8 למיקי זוהר, כי איך אומרים? מפרגן לו. מפרגנת, אני בחורה מפרגנת. עוד שאלה אחרונה. יאללה. טראמפ או ביידן? או, נראה לי שטראמפ עדיף לנו כרגע. את רוצה שטראמפ? את בעד טראמפ? נראה לי מי יזכה, שכרגע... אבל מי יזכה? זאת שאלה טובה, אני לא יודעת להגיד לך. טוב, מה, את רוצה אבל טראמפ? אני חושבת שהוא עדיף, אבל זו רק דעה כרגע. הכל זה דעה, מה את לא? כן. את לא, זה בסדר גמור. תודה רבה לך, מעומק הלב. וואי, תודה, עודד, זו זכות. נהננו מכל רגע, נהננו מכל רגע. תודה. תודה רבה. ביי.
אתם איתנו, ערוץ 20 תל אביב, נחלת בנימין, אנחנו היום עם מיקי זוהר, שואלים, נותנים לו ציון בין 1 ל-10. מה הציון שכולם נותנים לו? זה חשוב, זה מעניין, כי אנחנו לא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים, אנחנו שואלים את העם באמת, משאל עם, לא משאל מיקי מנו גבע. ולכן אנחנו רוצים, לא שזה לא טוב, אבל אנחנו רוצים את זה ישירות, לא דרך מתווכים. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם רות, שהגיעה לכאן ממש במקרה. נכון, רות? מה את עושה בחיים, רות? היום אני מובטלת. מה היית לפני שהיית מובטלת? מנהלת משרד. איזה משרד? רואי חשבון. יופי. וילדים, משפחה, הכל? כן. גרה בתל אביב? אני גרה פה, ממש פה. איזה כיף לקור פה, איזה כיף, איזה כיף. זה אחד המקומות היפים של תל אביב. ממש, ממש. תשמעי, אנחנו בעניין של מיקי זוהר היום, יושב ראש הקואליציה. ככה, הוא נבחר היום. דגנו אותו לתת לו ציון בין 1 ל-10, ש-1 זה הנמוך וה-10 זה הגבוה. יש לך איזה ציון לתת לו בין 1 ל-10? אני אגיד לך, אני למדתי מודה ועוזב ירוחם. יפה, יפה. מי ששמע אותו אתמול. נכון. שהוא החליט להשתנות. נכון, הוא אמר את זה. ולקחת את עצמו בידיים. נכון. בוא ניתן לו את הקרדיט ונעזור לו. נתחיל מ-8. נכון. ניתן לו 8 ונעלה אותו למעלה. אם ניתן לו ציון יותר נמוך, לא תהיה לו מוטיבציה בשבילנו. ניתן לו 8 ונעלה אותו למעלה. וואי, איזה משפטים יפים. אבל מה את אומרת עליו? למה בעצם הוא צריך להתנצל? מה הוא עשה? אני לא חושבת שזה נושא רק של התנצלות. ההתנהלות שלו מול הציבור ומול ציבור הבוחרים ומול החברים שלו בכנסת, שהם למעשה אנשי העבודה איתו ביחד. הם עובדים איתו יום יום, 120 חברי כנסת. ההתנהלות מולם הייתה קצת גסת רוח לדעתי. ויש דרך להגיד כל דבר, אפשר להגיד הכל, אבל בכל דרך שהיא נכונה בנימוסים והליכות. אז 8 זה לא על התוכן, אלא על הדרך, בגלל זה הוא לא קיבל 10 אצלך. על הדרך. הוא חייב להגיע עם הדרך הזאת שהוא בחר ולהשתנות, כדי להגיע למקומות נכונים. אפשר לומר הכל. אבל איך אתה אומר אותם, רות? רות זה שם יפה. רות, שאלה אחרת לא קשורה, אני יכול לשאול אותך ככה? בבקשה. אנחנו גם רוצים לדעת מה דעתך, עוד מעט הבחירות של בארצות הברית, דעת. וזה קורה אוטוטו. מה את אומרת? מה, את ביידן או טראמפ? אני מקווה מאוד בשבילנו שטראמפ ייקח. תסבירי, תנמקי מדוע. בינתיים, אני רואה מופעי קרקס, עד כדי הטיק טוק האלה. אבל אני חושבת שלעניות דעתי, כן, אני חוויתי את השנים האלה שטראמפ היטיב עם ישראל, זה לא היה קודם. אולי לפני אובמה היה, אבל טראמפ היטיב עם ישראל מאוד. מאוד. מאוד מאוד. אולי גם ביידן יטיב איתנו, מי יודע? אני לא פוחדת שביידן לא יטיב איתנו. במצב שאנחנו נמצאים בו, אנחנו לא צריכים שינויים בינלאומיים, כמו השינוי הזה של טראמפ. כל העולם בבלבלה גדולה. כל העולם במהפכה כלכלית, כן, נכון, ביטחונית. נכון. אנחנו מנסים להתפשט בעולם בנושא השלום, במיוחד בנושא של הערבים. ואני שמחה מאוד שזה הולך ומתרקם הדבר הזה, ונרקם, סליחה, הדבר הזה, ואנחנו זוכים... אבל גם הרבה בזכות טראמפ שעשה את החיבורים האלה. לכן אני אומרת ש... טראמפ. אם זה הרבה בזכותו, אז זה הוא. אז זה הוא. אנחנו צריכים לדאוג שהוא יזכה, מה נעשה? היהודים שם לא מצביעים. מצחיק שהיהודים מצביעים לביידן. ככה קראתי היום. אני אגיד לך מה, אני גם קראתי שהתקשורת לפעמים מגמתית, לצערנו הרב. אז בוא ניתן לזמן לעשות את שלו. זאת אומרת שהבחירות יפתיעו. אין הרבה, גם פה אמרו ודיברו. כי הסקרים לא מחמיאים לעשות את טראמפ. אנחנו כבר יודעים שסקרים זה לא משהו שאפשר לסמוך עליהם, נכון? לא חרת, אבל לא אפשר להגיד שהם 100%. אולי הלך הרוח הוא כזה שאולי טיפ-טיפה נותנים לביידן כדי להעיר את טראמפ. אז בוא נחכה גם האמת אומרת ונראה את האמת. אני בטוחה. ואת אומרת שטראמפ יזכה בעזרת השם. לדעתי, כן. רות, אמרת פה גם 8 למיקי זוהר, אמרת גם של טראמפ. נתנת לנו את כל הנתונים. אני מאחלת שיהיה לנו טוב. הרבה טוב. למרות המר חשבן, יהיה טוב. למה מר חשבן? כי זה חגים, בגלל זה זה מר חשבן. נכון. כי זה חודש ללא חגים. נכון. אבל מה זה מר? מר זה טיפה. מר זה טיפת מים. טיפת חשבן, יש טיפה? לא, יש טיפת, בדיוק. הטיפות מתחילות אותו. נכון, בדיוק. רות, תודה רבה לך מעומק הלב. מאחלת לכם כל טוב. שימחת אותנו מאוד. כל טוב לכם, תודה. טוב, עכשיו אנחנו עם... מייזלס חנוך. חנוך, אתה... אליך חנוך. בדיוק. תשמע, השיחה פה היום זה משאל עם. משאל עם. אנחנו לא דרך סוקרים, דרך אנשים, על מיקי זוהר, ראש הקואליציה. ציון בין 1 ל-10 שאתה תיתן לו עכשיו, תנמק למה הציון הזה מגיע.
מי צריך להיות בקואליציה? לא, הציון עליו. מה אתה אומר על מיקי זוהר? על מיקי זוהר? תן לו ציון. 10 זה הכי גבוה, 1 הכי נמוך. איי, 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 קשה לי להגיד, כי אחר כך הרדפו אותי. לא, אף אחד לא רודף אבל הייתי נותן לו קצת מתחת למינוס. תסביר למה. להסביר למה? הוא לא ממלכתי. הוא אמר שהוא יהיה היום. הוא אמר, אני מבטיח שאני ממלכתי. אמרו באמת בחדשות שהוא... שינה אישה, שינה חוזר אישה. בתשובה. בדיוק, הנה גם ומתחיל אני. ומתחיל להיות ממלכתי, אבל זה טיפה ברברי. אתה יודע, לרדת לרמה הזאת, כשהוא בתפקיד ייצוגי, לא מתאים לו. אבל למה? והכי מאכזב אותי, הוא? שאשכנזי כמו ביבי, נותן לו להתפרע. וזה אני אומר לך, כאיש קטן במערכת... למה אמרת אשכנזי עכשיו מה זה? שמאוד מעריך את ביבי. כן, אבל למה הלכת למקום הדתי? בואו תגיד... כנראה שמותר להם מה שלי אסור, למרות שאני נראה שחור, אבל אני אפילו לא יליד הארץ. אה, הפתעת אותי. וואלה, וואלה, איפה נולדת? סתם ברברי מפולין. ואיפה, ותגיד לי, מה אתה עושה בחיים? מה אתה עושה בחיים? מה אתה עובד? מה אני עושה בחיים? היום אני פנסיונר, אני מהנדס במקצוע. יפה, גר בתל אביב. איש חיל האוויר, גר בחדרה. וואי. וחשוב להגיד, אם כבר רואים את זה, אני גר ליד אילן. איזה אילן? אילן מרצ'ל. יפה. חשוב שידעו. תקשיב רגע, אז מה נעשה עם מיקי זוהר? אפס, זהו, כלום? תשמע, אם הוא ישתפר, אני אלך לקראתו. כן. ואני אעביר אותו כמו שמעבירים אנשים בטכניון, על הסף. כמה? אולי 6, בשביל להיות סולידי. אתה עובר ל6, כי אנחנו לא רוצים להעליב אותו, אתה אומר. כי הוא משתנה עכשיו, הוא אומר שהוא משתנה. שיוכיח את עצמו. מודה ועוזב ירוחם, אומרים. מסכים איתך, אבל זה אומרים. אבל תגיד, עד עכשיו... אבל המעשה יותר חשוב. עד עכשיו לא ראית שהוא עובד יפה, כי הוא פיראי קצת, פיראי. תשמע, את העבודה של ביבי הוא עושה לדעתי... 100. 100%. אבל איך? ולכן, שים לב שהגלריה סביב ביבי... השתנתה לאחרונה. ואלה, למה? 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 כי אלה יותר נאמנים לביבי. ומיקי לא נאמן לו? מיקי זוהר, איך? מיקי זוהר לא נאמן לו? מאוד נאמן לו. יופי. בגלל זה הוא לקח אותו. נו, איפה מרידו, איפה סילבן שלום, איפה כל הגוורדיה של הנסיכים? נעלמה. הם מפחדים מביבי. מביבי. אבל הוא לא מפחד מיקי, זה ביבי, והוא הוא איתו, לא הוא מפחד, חייל טוב הוא שלו. הוא לא יאלי, הוא נאמן, הוא טוב טובים. שכך. זאת אומרת, דברים טובים, אז תן לו יותר מ6. חד משמעי, אבל הוא צריך להיות גם קצת יותר ממלכתי. אז בגלל שהוא שינה גישה, אתה נותן לו 6. אמת. טוב, שמע, אני מקבל את זה, אני רושם. סך עדה, הכל עכשיו, הוא עדה. מפלג, מפלג, וזה לא טוב ליהודים. לא, חס ושלום, כן, הוא מפלג? אני חושב. אפשר, עוד שאלה אחת, אני יכול לשאול אותך? שאל לא בני ונן. עוד מעט הבחירות. כן. בארצות הברית. כן. מה אתה אומר? מה אתה בעד? טראמפ או ביידן? תשמע, מי שטוב ליהודים היום זה טראמפ. אז אתה בעד טראמפ? אני לא יודע. תגיד. אבל מבחינת מי? ישראל, נטו. טראמפ. נטו קצת להיות אגואיסט, טראמפ. אז הוא יזכה טראמפ לדעתך? אם הוא יפתיע, אני מאמין שהוא יזכה. כי לאחרונה הוא לא בשיא. אז הוא צריך להפתיע. עוד יש לו עבודה. יהיה מתח בימים האחרונים. אין ספק. אין ספק שאם הוא יכריע, זה יהיה בדקה ה-90. טוב, בואו נתפלל, למען ישראל, בואו נתפלל שיכריע לטובתו. כן. עדה רוצה לדבר, בסדר, אני לא... תודה. לא, היא לא רוצה. היא רוצה, בואי, עדה, בואי, עדה. עדה. יש כזה שיר של עדה. אני יודעת, אל תגיד לי שוקולדה. לא, לא אגיד, עדה, מה שלומך? מכירה את מיקי זוהר, יושב-ראש הקואליציה? אני לצערי צופה בחדשות. אז את יודעת מי זה. ורואה את הבושות, ולא נעים לי. אבל חייבים לתת, פה אנחנו חייבים, אם אוהבים או לא אוהבים, לתת ציון בין 1-10. ציון למיקי זוהר. מה אני אגיד לך? מה שאת רוצה להגיד, תגיד, אני לא צריך לך, תגיד מה שבא לך. יש לנו קואליציה משפחתית, אבל לא נעים לי, אז אני אתן לו 6. 6, אבל למה 6? כי לא מבזים בן אדם, ואני לא עושה מה שהוא עושה. אבל אגיד לך שבפוליטיקה... קצת אחרת, כי אני לא יודעת, אנחנו צריכים לתת כבוד לאנשים שכאילו מייצגים אותנו. אבל הם לא נותנים כבוד לנו, אז זה בושה. רגע, אבל תגיד לי עכשיו ברצינות, אבל בפוליטיקה צריך להיות עם מרפקים ולדחוף. בסדר, מרפקים, אבל לא נדאג פה. לא, זמר. בואי נה, אני לא יודעת. אני יודעת שאתה, יש לך גננת שמלמדת ילדים לדבר יפה, אתה רואה את זה.
אותם כנראה לא לימדו. אני לא יודע, לא, אני חושב שבחיים מוכר. הוא מדבר יפה, הוא צריך להתקדם בפוליטיקה. לא משנה, אבל אני רואה אותו מדבר לא יפה. אז זה לא מוצא חן בעיניי. את לא רוצה את זה. אבל את העבודה הוא עושה טוב, את העבודה הוא עושה טוב. איזה עבודה? מה אני רואה שהוא עושה? אני רואה שהוא בא, מדבר לא יפה, וזהו. לא יודעת איזה עבודה הוא עושה. לא, את יודעת, הוא בכל זאת, תגיד לי, מה, אני הולכת לבדוק מה הוא עושה? לא יודע, אני אולי. אני לא יכולה לראות מה הוא אז עושה. אז מה שאת רואה זה מה שש. מה שאני רואה זה שש. אז למה שש? אז תינו אפס, למה שש? נו, מה, אתה רוצה שאני אתנה כמוהם? הבנתי, את רוצה להיות בסדר. לא שאני בסדר, מה, אני לא מלאך. אבל יש לך תרבות. קיבלנו חינוך קצת אחר. הוא אמר היום בגלי צהל שהוא משנה את הגישה והוא הולך בממלכתי. נראה. נבחן אותו. שאלה אחרונה. בחירות עוד מעט. בארצות הברית. עוד מעט. מה את אומרת? את בעד טראמפ או בעד ביידן? תשמע, יש לנו בעיה. אנחנו בעד מי שעוזר לנו. ומי עוזר לנו? לצערנו, מי שמדבר... למה צערנו? מי שלא מדבר יפה שמה. אבל אם הוא עוזר, הוא עוזר, זאת אומרת, לא אכפת לך. נכון. את בעד הזה שמדבר לו יפה, טראמפ. אם אני הייתי אמריקאית, אז הייתי מתייחסת אחרת, אבל אני, יש לי את האינטרס שלי, לא? בגלל זה טראמפ. כן. אבל אם את אמריקאית, הייתי אחרת בביידן. יכול להיות. למה? כי נראה לי שהוא קצת יותר עדין, והוא יותר שקול. מי אמר שהעדין בפוליטיקה זה טוב? לא יודעת. אולי צריך בפוליטיקה להיות אותי מרפקים, אנחנו לא בחוג לציור. יכול להיות, יכול להיות. הוא רוצה שנפסיק. לא, אתה דיברת יפה מאוד. דיברת. אז טראמפ. טראמפ. טראמפ יזכה, את אומרת. טראמפ יזכה. לא ידעתי אם יזכה, אבל לטובתנו זהו. אני מודה לך, אדה, מכל הלב. מכל הלב. את היית 100. לא, לא 6. 10. כן, כי אני לא בפוליטיקה. כל הכבוד. תודה רבה. פוליטיקה זה לכלוך. כן, לצערי. צריך לנקות את הלכלוך. פעם אנשים היו באים בשביל אידיאולוגיה. היום? היום באים לכל מיני מניעים צדדיים כאלה. לא יפה, נכון. טוב, תודה רבה, אדה, כל הכבוד. אדה נהדרת, אנחנו נחזיר אתכם מיד אוטוטו. ניתן לכם שקלול שלם של כל הציון שיהיו פה היום, ניתן לכם תוצאה סופית. מה תל אביב חושבים על מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה? איזה ציון סופי הם נותנים לו כאן בתל אביב? כמה שניות וחוזרים עם השקלול הסופי, עם הציון הסופי, עם התוצאה של מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, מה העם חושב עליו? מיד חוזרים. אתם איתנו, חזרה, פה, אנחנו עם שקלול סופי, כאן בנחלת בניינים בתל אביב, שאלנו את כולם פה, מה דעתם על מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, תנו ציון בין 1 ל-10, כל אחד הביע דעתו, נימק, מתן ציון, שקללנו את כל הציונים שראיתם, שלא ראיתם, עשינו פה ממש מדגם כמו ביום בחירות, והגענו לתוצאה סופית. מה? חושבים כאן בתל אביב, בישראל, על מיקי זוהר ואיזה ציון משוקלל הם נותנים לו בין 1 ל-10. ויש תוצאות סופיות, והם כאן איתכם. והתוצאה הסופית, המשוקללת, שמיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, מקבל כאן בתל אביב, בין 1 ל-10, הציון הסופי שלו הוא 7. יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר מקבל 7 כמעט טוב כאן בתל אביב, הרבה אוהבים מאוד את הבוטות, את הכוח, הרבה לא סובים את הגישה, את הבוטות. חלק מפרגנים, חלק כועסים. ביחד זה יוצא כמעט טוב, לא טוב, לא משגע, לא מזהיר, אבל לא רע. כי בסופו של דבר הוא עושה את תפקידו ואת מה שאומרים לעשות, וכנראה שבדרך שלו הוא משיג דברים. רק מקווים שתאכן את הבשורה שהוא אמר שהוא ישנה את דרכו ויהיה יותר ממלכתי, אכן הוא יבצע, ואז יעמדו מאחרי השבע הזה. אז זה 7 באופציה, 7 לשלוש הקואליציה, מיקי זוהר, כמעט טוב. זה להיום, מחר אני כאן עם תוכנית חדשה, שאלות חדשות, מקום חדש. אז תהיו איתנו ב6 בערב, משאל עם, להתראות בינתיים, ביי ביי.